אוקיי. כן, אז אני חוזר ואני אומר שאנחנו הגענו לנקודה שאנחנו מדברים שבקו הקבלה שהייתה עד עכשיו קבלה פשוטה על מנת לקבל, הופכת להיות קבלה יותר מורכבת, קבלה שהיא יותר משוכללת ושהיא קבלה על מנת להשפיע. זאת אומרת שהמקבל מוכן לקבל רק בתנאי שמה שהוא מקבל הוא משפיע. אמרנו שיש אולי שני אופנים להבין את זה, או שהוא משפיע למקבלים אחרים, מהשפע שהוא מקבל הוא מעביר אותו למקבלים אחרים, או שהוא מקבל בתנאי שהוא משפיע לנותן. כן? ומזה למדנו שיש את המושג הרווח שנקרא לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שהמטרה שלנו בחיים ובעולם זה לגרום לקדוש ברוך הוא שיהיה לו הנאה ותענוג ממה שאנחנו, מעצם זה שאנחנו חיים, מעצם זה שאנחנו מקיימים מצוות. ורבקה שאלה שאלה נוקבת, שאיך בכלל אפשר להעלות על הדעת את העניין הזה שאפשר לגרום לקדוש ברוך הוא נחת רוח או תענוג. וראינו גם את הגישה ראינו בעניין הזה שתי גישות, גישה אחת של הרמב"ם ששלל את העניין בכלל של התפעלות של האלוקות מהבריאה או מהנברא, היותו מושלם, ולא נתון לשינויים ולא נתון לרגשות, וראינו את הגישה ההפוכה שמאוד מדגישה את החסידות למשל, שלהפך צריך להיות בתודעה, האדם צריך להיות בתודעה הזאת, שהוא כן גורם תענוג לבורא במה שהוא עושה, במעשים הטובים שהוא עושה, ושהבורא מאוד משתוקק לתענוג הזה. אז אני פה מביא את עוד נוסח אחד של הרמב"ם בנושא הזה, שאולי עוד נוסח עוד יותר קיצוני, מהמורה נבוכים. סליחה, אתה יכול להנדיד יותר את הרמב"ם והגישה החסידית? עוד פעם לחזור על כן. ההבדל? שהרמב"ם אומר שהאלוקות, בגלל השלמות שלה, היא לא בעלת שינוי, כן? ואם היא לא בעלת שינוי, אז היא לא יכולה לעבור ממצב של יציבות למצב של תענוג, או למצב של חוסר תענוג, נגיד, אוקיי? כי זה היה מראה על זה שהוא בעל שינוי, ושינוי מעיד על חיסרון. זאת אומרת, השלמות מחייבת מצב של מנוחה, מצב של איזון מוחלט. אז זה הגישה של הרמב"ם. הוא מדבר על, זאת אומרת, נקודת המוצא שלו כשהוא מדבר על אלוקות זה שלמות. כאשר החסידות מדברת על דמות אלוקית שהיא דמות יותר אנושית, נגיד, שיכולה להשתנות בהתאם לפעולות של האדם. כן? כשאדם עושה משהו רע, אז היא כועסת, וכשאדם עושה משהו טוב, אז יש לה שמחה, נגיד. וזה, אז עמדנו גם על הנקודה של הכביכול, כן? שאנחנו מסתכלים פה על מה שכותב רבי יצחק מברדיצ'ב כדוגמה, כן? כדוגמה של הגישה הזאת. אומר, אדרבה, האדם צריך לומר מעשיי, שאני עושה מצוות השם, שאני עושה מצוות השם, חשוב אצל הבורא יתברך, והשם יתברך כביכול, יש לו תענוג מן המצוות שלי שאני עושה. כן? אז דיברנו על הכביכול הזה, שבאיזשהו מקום זה אולי סוג של פה אולי הוא מודה לגישה של הרמב"ם, שאולי הוא אומר, אוקיי,
בפנים, באמת, באמת לאמיתה, אז הגישה של הרמב"ם היא הגישה הנכונה, אבל כביכול חשוב לנו להחזיק בתפיסה שאנחנו פועלים שינויים אצל הקדוש ברוך הוא. יש בזה חשיבות עצומה מבחינת האמונה, מבחינת העבודה האמונה, מבחינת עבודת השם שלנו. ואמרנו כסיכום, שיש לנו סוג של פרדוקס והנגדה בין שלמות מצד אחד לבין ישות מתקשרת, ישות שאפשר להתחבר אליה, כן? כי אם אנחנו מול ישות שהיא לגמרי שלמה ואין בה שום שינוי והתפעלות, אז זה מאוד מקשה על אפשרות להתחבר אליה. זאת אומרת, אם אין כביכול משהו שלא מגיב, שלא מתפעל, לא מתרגש ממה שאנחנו עושים, אז היכולת להתחבר היא מאוד מאוד קטנה או בכלל לא קיימת. אז אנחנו בסוג של דילמה, על מה אנחנו מוכנים לוותר, על עיקרון השלמות או על עיקרון החיבור. זה איך שהעמדנו את הבעיה שלנו. עכשיו, כשחשבתי על הדבר הזה, וכשחשבתי אני חושב שמישהו תהה בפעם הקודמת, ואני חושב שזה היה מרטין, אבל אני חושב שזה גם דברים שרבקה העלתה, איך בכלל אפשר לעלות על הדעת שהקדוש ברוך הוא בכלל מתחגש, ואני שואל את עצמי אם באמת, מה הייתה התודעה של האנשים לפני הרמב"ם? זאת אומרת, האם לפני הרמב"ם מישהו חשב שהקדוש ברוך הוא לא מתרגש? זאת אומרת, וזה באמת נושא, אני חושב, לבדיקה הדבר הזה, כי כל השפה של התנ"ך היא כן שפה של דמות שמגיבה ואכפת לה ממה שקורה בעולם, ואכפת לה ממה שהאדם עושה, וגם חז"ל מדברים ככה. זאת אומרת, אני לא בטוח שזה משהו שהתפיסה של האלוקות כביכול המרוחקת, משהו אבסולוטי מצד אחד, אבל מצד שני גם משהו שהוא מרוחק, האם זה משהו שתמיד היה בתודעה של האדם, או שזה משהו שהתחדש, כן, בתפיסה, בהשפעת הפילוסופיה, בהשפעת הרמב"ם. אז זה באמת צריך אולי לשאול אנשים יותר מבינים, שיהיה להם, אני לא יודע, אבל אני לא בטוח שזה בהכרח משהו שתמיד היה, התפיסה הזאת של האלוקות, וזה אחד מהחידושים של הרמב"ם באמת. היום זה נראה לנו פשוט, כן? ב-13 עקרונות האמונה, גם 13 עקרונות האמונה שאנחנו אומרים שיש לנו בפירוש המשניות של הרמב"ם, וגם שאנחנו אומרים ביגדל, כן? היגדל זה הגרסה הפיוטית של 13 עקרונות האמונה של הרמב"ם. קודם כל היו הרבה שחלקו על הרמב"ם בנושא הזה של איך אפשר בכלל לקבוע עקרונות של אמונה, כן? זה גם חידוש של הרמב"ם, זה לא היה לפניו. ואחד מהעקרונות שכתוב, ואינו גוף, אז יש האמירה, הקביעה הזאת של הרמב"ם היא קביעה שהיא בכלל לא הייתה פשוטה לאנשים. זאת אומרת, יש הרייבד, שאחד מהמפרשים והמשיגים על הרמב"ם במשנה תורה, כותב דברים קשים על הרמב"ם על זה. מאיפה לך הדבר הזה שאין לו גוף? זאת אומרת, אנשים גדולים וחכמים דיברו על זה שיש לו גוף, אז אולי זה לא גוף של אדם, אבל שיש לו איזשהו ממשות, אז לכן אני אומר, הדברים האלה הם תפיסה אחת שיכול שהיא תפיסה יחסית חדשה במחשבה היהודית, הדברים של הרמב"ם. בכל מקרה היום זה ברור שאצלנו זה משהו שהוא הפך להיות משהו מאוד מאוד טריוויאלי וטבעי, אבל אני לא בטוח שזה תמיד היה ככה. על כל פנים, אז יש לנו פה סוג של שני תמונות של האלוקות שלא מסתדרות אחת עם השנייה. וצריך באיזשהו מקום להחליט מה אנחנו עושים ואיך
איך אנחנו מתמודדים עם שתי ההצעות האלה של מה זה אלוקות. ושזה כמובן השלכות מאוד מאוד מרחיקות לכת על כל עבודת האדם, כן? רק דוגמה קטנה שראינו בפעם הקודמת, שאם מדובר על האלוקות שלא מתפעלת מכלום, מטבע השלמות שלה, אז מה המקום של התפילה למשל, כן? ואם היא לא משתנה, אז מה המקום של התפילה? כביכול התפילה היא סוג של כפירה, אפשר להגיד, ממקום מסוים. כי אם אני מתפלל, יש לי איזושהי תפיסה שהתפילה שלי הולכת לפעול משהו באלוקות. ולפי הרמב"ם זה משהו שלא יעלה על הדעת, אז אולי אנחנו לא מבינים מה זה תפילה. על כל פנים, אני רק מביא עוד קטע אחד של הרמב"ם שלא ראינו, אבל שהוא מראה עד כמה הדעה שלו היא חריפה בנושא הזה. קל וחומר למי שכפירתו קשורה לעצמותו יתעלה, והעמתו בניגוד למה שהוא. זאת אומרת, הוא אומר שיש כמה מדרגות של כפירה, כן, למעשה. יש מישהו שיכול להגיד, אינו מאמין במציאותו, אוקיי? אז אם הוא אומר שאין אלוקים, אז אנחנו מבינים שזה כפירה, כן? או שהוא מאמין שהוא שניים, אז גם זה אנחנו מבינים שיש בזה כפירה. או שהוא מאמין שהוא גוף, כן? אגב, מה שאמרנו לגבי העניין של הנושא הזה, של הגוף, שזה לא משהו שהוא כל כך טריוויאלי. או שהוא מאמין שיש לו התפעלויות, כן? שהתפעלויות, הכוונה שינויים פנימיים, שינויים רגשיים. או שהוא מייחס לו חיסרון כלשהו, חיסרון כלשהו למשל, אפשר להגיד שבאופן פשוט, להגיד השם רוצה, אפשר להבין את זה כחיסרון, כן? כי מה זה רצון? אמרנו שאפשר להבין את זה בצורה אנושית, זאת אומרת שרצון זה מילוי של חיסרון. אז כל האנשים שחושבים דברים כאלה, מה אומר עליהם על הרמב"ם? הוא בלי ספק חמור יותר מעבודה זרה. זאת אומרת שאנחנו אומרים, שוב, לפי הרמב"ם, שאנחנו אומרים שהשם כועס, או שהשם שמח ממשהו מסוים, אז לפי הרמב"ם זה יותר גרוע מעבודה זרה, אוקיי? כי אנחנו אומרים שהוא מתפעל, שיש לו התפעלות. רק כדי להמחיש עד כמה התפיסה של הרמב"ם בנקודות האלה היא תפיסה מאוד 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 חריפה. זה הפרדוקס שלנו, זה הדילמה שלנו. עכשיו אני אנסה לתת 3 כיוונים של פתרון של הדבר הזה, וכל זה שוב כדי שנוכל אחר כך לאחוז באפשרות שכן יש איזשהו יחסי גומלין בין האדם לאלוקות. אז הכיוון הראשון של מענה שאנחנו עכשיו נראה זה מענה לשוני, שעוסק בלשון. הכיוון השני שנראה, אני לא יודע אם נספיק לראות אותו היום, אבל אולי נתחיל, זה מענה קבלי, זאת אומרת שייתן לנו אולי איזשהו מפתח כדי לעשות קצת סדר בין דברים שנראים לנו הפוכים, והמענה השלישי זה יהיה מענה יותר קיומי של החוויה הקיומית של האדם, אבל זה אני לא מאמין שנגיע לזה היום. מישהו רוצה עד כאן להוסיף עוד משהו? אוקיי, אז בואו נתחיל עם המענה הלשוני. כשאני מתכוון מענה לשוני, אני מנסה להגיד שכשאנחנו אומרים לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לעניין של הלשון. זאת אומרת, כשאני אומר נחת רוח, מה זה אומר? מה הכוונה, או בכלל באופן יותר יסודי, מה הכוונה של המילים שאני משתמש או התוארים שאני משתמש, שמדבר על תוארים של האלוקות. אז קודם כל,
הבעיה הראשונה שאנחנו נראה פה אצל בעל הסולם, היא בעיה בכלל של המילה. מה זה מילה ומה זה שם, כן? ולשם יש, כשאני נותן שם או כינוי לדבר מסוים, אז בגדול אני כבר מגדיר אותו, אני כבר מגביל אותו, כן? בעל הסואל שואל פה שאלה שהיא בהקשר למונח אין סוף. הוא שואל, מה זאת אומרת שאני יכול להגיד על משהו שהוא אין סוף? והוא אומר ככה, ויש להקשות, כיוון שאין לנו שום השגה באין סוף, אם כן, איך נדעו בשם? השאלה היא כזאת, אם אני לא יכול, אם אין לי שום הבנה בדבר מסוים, איך אני יכול לקרוא לו בשם? איך אני יכול להגיד אין סוף? זאת אומרת, אפילו אם אנחנו לא מדברים על אלוקות, אפילו אם אנחנו מדברים על המושג, נגיד, המתמטי של אין סוף, להגיד אין סוף זה סוג של הקטנה, או זה סוג של ניוון מאוד מאוד גדול של האין סוף עצמו, כי זה ברור שהמוח האנושי לא מסוגל לתפוס מה זה אין סוף, כי כל פעם שהוא מדבר על מספר, תמיד אפשר להוסיף עוד יחידה ועוד יחידה, אז למעשה בשבילנו האין סוף הוא משהו שאני לא יכול בכלל לדמיין ולהשיג, אז לקרוא לדבר הזה בשם, זאת יומרה שהיא גם מקטינה את הדבר, היא גם עושה אותה, זה זילות של הדבר, כן? וזה מה שאומר פה בעל הסולם, הוא אומר שאם אני נותן שם למשהו, הוא אומר שהרי כל שם מורה על השגה, זאת אומרת זה אומר שיש לי איזשהו אחיזה בדבר, כן? אם אני מדבר על משולש, נגיד אפילו שיש הרבה משולשים בעולם, אבל יש גם הרעיון של המשולש. הרעיון של המשולש זה, אני יכול להגדיר רעיון של משולש, שזה לפי הגדרה גיאומטרית או מתמטית, ואחרי שהגדרתי את זה, אז אני אוכל להכניס בקטגוריה של המשולש את כל המשולשים שיש בעולם. לא משנה אם זה כל סוג של משולש שיהיה, אם הוא עונה להגדרה המופשטת של מה זה משולש, אז הוא נכנס את זה, אבל לגבי הרעיון של המשולש, למרות שאני לא יכול לאחוז ברעיון הזה, הוא לא מוחשי, אבל יש לי השגה בו. זאת אומרת, אני יכול לנסח איזשהו משפט, איזשהו הבנה של מה זה. אבל כשאין לי שום השגה, איך אני יכול לקרוא לו בשם? יש פה תהייה מאוד מאוד עמוקה. וזה מה שהוא טוען פה. הוא אומר, הרי כל שם מורה על השגה, אשר אנו משיגים בו. ועל פי הוראתו ומשמעותו של אותו שם כנודע. זאת אומרת, אנחנו, גם כשאני, נכון שכשאנחנו קוראים שם למישהו, שמי זה נגיד יואל, אז זה ברור שהשם הזה הוא לא מתאר אותי במהות שלי, בפנימיות שלי, כי זה משהו הדבר הפנימי המוסתר הזה הוא לא בר השגה, לא של מישהו אחר, ואולי גם לא שלי עצמי. אבל לפחות שמישהו אומר את השם שלי, אז יש לו איזושהי השגה מסוימת. הוא רואה את התמונה שלי, הוא רואה אולי זה מעלה לו זיכרונות של דברים של קשר שבינינו וכן הלאה. אבל לגבי דברים שאין לנו בהם שום השגה, אז כל שם שאנחנו הולכים להשתמש, הוא דבר שהוא מתווך בינינו לבין הדבר, אבל בצורה לא מדויקת, לא נכונה, ואפילו יש בזה איזשהו סילוף מסוים. אז זאת הקושיה הראשונה. כשאני מדבר על תענוג, כשאני עושה תענוג אצל הקדוש ברוך הוא, או כשאני אעשה לו נחת רוח, מכיוון שאין לי שום מושג מה זה תענוג אצל הקדוש ברוך הוא, או מה זה נחת רוח אצל הקדוש ברוך הוא, אז השימוש בשם הזה הוא כבר סוג של הטיה. ויכול להיות שהבלבול שלי, כשאני אומר, אבל איך אפשר לעשות לו תענוג, הוא נובע מזה
שכשאני אומר תענוג, אני מתאר לעצמי תענוג אנושי, כי זה הדבר היחיד שאני מבין. ולכן אני משתמש במונח שהוא נראה לי כסתירה עם הרעיון של האלוקות, עם הרעיון של השלמות האלוקית, אבל אולי זה פשוט בגלל שאני כל כך מוגבל בשפה, יש לי רק שפה שמתארת מציאות אנושית מוגבלת, גשמית וכו'. ולכן אני מרגיש שיש פה סתירה. כן, אני מקווה שאתם מבינים מה שאני מנסה להגיד. השפה עצמה מגבילה אותנו. השפה עצמה, אולי היא זאת שגורמת את הפרדוקס, כי היא מחייבת אותנו להיכנס לתוך תבנית אנושית, של ניסיון אנושי שהמילה הזאת מבטא, אוקיי? כאשר במציאות האלוקית אין בזה שום קשר. ואם הייתי יכול להבין, להשיג מה זה המציאות האלוקית של נחת רוח, אז לא הייתי לי שום בעיה להשתמש במילה הזאת. אבל מכיוון שאין לי שום נגיעה לדבר הזה, וכל אפשרות שלי לדבר עליה היא דרך איזשהו תיאור של רגש אנושי, אז מיד זה מעורר בי סתירה ופרדוקס, אוקיי? אז זה ההערה הראשונה לגבי העניין של הלשון. עכשיו, אני לוקח ממקום אחר אצל בעל הסולם, הוא הולך למעשה להעמיק את הרעיון הזה של אי התאמה של השפה האנושית לתיאור של המציאות הרוחנית. וממש הוא שם את זה בתוך הקדמה לכל הפירוש שלו. מכיוון שהפירוש כתוב בשפה אנושית, ומכיוון שאנחנו עוסקים פה בעולם שהוא עולם לא מוחשי, אז אנחנו נתקלים בבעיה של שפה. יש לנו בעיה של שפה, וזה מה שהוא מסביר פה. ראשית כל צריכים לדעת שבמקום שיש לנו עסק עם עניינים רוחניים, המופשטים מזמן, מקום ותנועה, ואין צורך לומר עם אלוקות, הרי אין לנו את המילות להגות ולבטא על ידיהם, שהרי כל אוצר המילות שלנו הוא לקוח מהרגשי החושים המדומים. זאת אומרת, הוא אומר, כל השפה שלנו קשורה או לחושים או לדמיון, ולכן כשאנחנו עוסקים בדברים שהם נטולים חושים ודמיון, שהם מעבר לחושים שלנו ומעבר לדמיון שלנו, אנחנו בבעיה, כי אין לנו שפה אחרת מאשר השפה הרגילה שלנו. ועכשיו כשאני אדבר כשאני אדבר ואני אנסה לתאר עולם רוחני, ואני אגיד שבתוך העולם הזה הרוחני יש משהו שהוא גדול ומשהו שהוא קטן, ומשהו שהוא למעלה ומשהו שהוא למטה, ומשהו שהוא לפני ומשהו שהוא אחרי, זאת אומרת כל המושגים של מקום וזמן שהוא מדבר פה, אז אני כבר מההתחלה, בגלל השימוש שלי של השפה, אני כבר גורם לעצמי לחוסר בהירות וחוסר הבנה. כי הנטייה שלי תהיה מיד לדמיין מושגים באופן גשמי ומוחשי. כל המושגים שאני אוכל להגיד, הם יהפכו להיות מיד במחשבה דברים גשמים ומוחשים, וגם הרמב"ם היה ער לקושי הזה, ולכן הוא שלל לחלוטין את השימוש בתארים, כדי לעסוק באלוקות, והוא חייב את התפיסה של התארים השליליים. זאת אומרת, השיטה של התארים השליליים, זאת אומרת שאני אומר, השם הגדול, הגיבור והנורא, כשאני אומר גדול, אני צריך להתכוון, לא כשהוא גדול, כי אם אני אומר שהוא גדול, אז אני שוב נופל לשפה מוחשית, גשמית, זה מגביל, כן? כי אם אני אומר שהוא גדול, אז אני כביכול, אז הוא לא יכול להיות יותר גדול מאשר גדול, כן? אז הרמב"ם מציע שכשאני אומר גדול, אני צריך לדמיין לעצמי, לכוון ללא קטן.
וכשאני אומר גיבור, אני צריך לדמיין לעצמי לא חלש. וכשאני אומר נורא, אני צריך לדמיין לעצמי לא, לא רגיל, או אני לא יודע מה ההפך של נורא. אז זה השיטה של הרמב"ם בגלל אותה בעיה פה שמעלה שמצביעה עליה בעל הסולם. שהמילים שאנחנו משתמשים בהם בשפה שלנו, הם מילים שמגבילים ומגדירים, והם לא מתאימים לביטויים כלפי אלוקות. ואיך אפשר להסתייע בהם במקום שחוש ודמיון אינם שולטים שם, כן? איך אנחנו יכולים בכלל להשתמש בשפה שלנו, כאשר השפה הזאת מטעה אותנו. כי למשל, אפילו אם תיקח את המילה היותר דקה כגון אורות, כן? שזה מילה שהיא כידוע מאוד בשימוש בקבלה, הרי היא גם כן מדומה ומושלת מן האור השמש, או אור מורגש של נחת רוח וכדומה. זאת אומרת, כשאני אומר האור העליון, האור החוזר, כל מיני ביטויים כאלה, האור הפנימי, האור המקיף, אז כשאני אומר את המילה אור, אני אוטומטית עולה לי בדמיון איזשהו משהו שקשור למשהו שאני מכיר. אם אני אומר לכם, כן, התרגיל הידוע, אל תחשבו על פיל ורוד, אז מיד כולם מדמיינים משהו, נכון? זה לא יעזור שום דבר. אז אותו דבר, כשאנחנו אומרים אור, המילה אור זה כבר מעלה לנו משהו, והמשהו הזה הוא סוג של בגידה בדבר שעליו אנחנו מדברים, אנחנו רוצים לדבר עליו. אבל אין לנו ברירה, זה איך שהמוח שלנו בנוי, כן? ואם כן, איך ייתכן להתבטא עמהם בעניינים אלוקות? אשר ודאי לא יציעו למעיין שום דבר אמת, כן? שהמילה, השימוש במילה עצמה, שהיא מילה שיש לה איזשהו משמעות בעולם הזה, היא כבר באיזשהו מקום מטעה. היא מטעה ובאיזשהו מקום היא משקרת. ולפיכך בחרו להם חכמי הקבלה שפה מיוחדת שאפשר לכונתה שפת הענפים, להיות שאין לנו שום מהות או הנהגה של איזה מהות בעולם הזה, שלא תהיה נמשכת משורש שבעולם העליון. ואדרבה, התחלת כל ישות שבעולם הזה, הנה היא מתחילה מהעולם העליון, ואחר כך משתשלת לעולם הזה. אז הוא אומר לנו פה משהו, ממש חידוש מאוד מאוד מעניין. זאת אומרת, מה שהוא אומר, שאנחנו טועים בדבר אחד, שכשאנחנו מדברים על אור אלוקי, אנחנו חושבים שאני קורא לדבר הזה אור, כי אצלנו האור זה משהו נעים, כן? כשאני מדליק אור, זה משהו שהוא נעים, שגורם לתענוג, זה מאפשר לי להימצא בעולם, האור נותן גם חיות לצומח, לחי, למדבר. זאת אומרת, יש במציאות שלי משהו שנקרא אור, ובהשאלה אני קורא לטוב האלוקי, אני קורא לו אור. אבל זה השאלה ממשהו שאני מכיר פה. אז הוא אומר לא, זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. יש בעולם הרוחני משהו שנקרא אור, ובהשאלה משהו שאנחנו, זאת אומרת, לא רק משהו שהוא באמת, שמה שמתאר אותו בעולם הרוחני זה אור, כן? זה המילה שמתאר אותו בעולם הרוחני. בהשאלה, זאת אומרת, בדיוק בהפוך על הפוך, בהשאלה האדם קרא לאור הפיזי, לאור הגשמי שהוא מכיר בעולם הזה, הוא קרא לו אור בגלל שהוא דומה לאור האלוקי ולא הפוך, כן? זה בדיוק הפוך ממה שאנחנו רגילים לחשוב. ככה זה בפשט של התורה. סליחה שאני קוטעת אותך. כן. בפשט של בראשית. כן. ויהי חושך ויהי אור.
זה לא האור שאנחנו מכירים. אוקיי, בסדר, אבל אני בקטנותי, כשאני קורא חושך ואור, אני מיד חושב על חושך של פה ואור של פה, כאילו אני חושב שמי שמצליח לקרוא את זה כבר משהו שהוא כביכול לא שייך למה שאני מכיר פה כאור וחושך, אז אני חושב שהוא עשה בדיוק את התרגיל השכלי שבא לעשות לו מבקש שנעשה, כן? זה בדיוק מה שאת אומרת, אבל אני מודה שזאת קריאה שהיא לא טבעית, כן? היא קריאה לא טבעית. היא קריאה שדורשת באמת מאמץ, של התנתקות מהחושים, כן? מהחושים ומהניסיון ומההרגל וכו'. אבל מי שמסוגל באמת לקרוא את זה ככה, אז זה בדיוק מה שהוא אומר. אז למה הוא קורא לזה שפת הענפים? אז הוא אומר, יש שורשים בעולם העליון, וכל מה שאנחנו רואים פה בעולם התחתון הם ענפים מאותם השורשים. זאת אומרת, שאני רואה פה אור מוחשי פיזי בעולם הזה, יש לו קשר עם משהו שנקרא אור בעולם עליון, שהוא השורש שלו, אוקיי? והמילה מקשרת בין שני הדברים. אבל שוב, אני חושב שהדבר המעניין פה, שהוא כבר באיזשהו מקום, ואנחנו נראה את זה בהמשך בעוד מקור, באיזשהו מקום הוא פותר לנו את התהייה שהייתה לנו, נכון? זאת אומרת, אם אני אומר שאני מדבר את המילה אור, אני לא משליך על האלוקות מושג אנושי, זאת אומרת, אני לא מקטין את האלוקות בזה שאני מדבר על אור למעלה, אלא זה בדיוק הפוך. יש מציאות נתונה וקבועה ושלמה שנקראת אור, ומזה, כשאני מדליק את האור בחדר שלי, אני קורא לזה אור, כי זה סוג של התנוצצות מאוד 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 קלושה של המושג האדיר והענק של האור הרוחני, אוקיי? זה בדיוק להפוך את כל הקערה על פיה. ובאיזשהו מקום אני חושב שזה כבר מכה את התהייה שאמרנו, כן? שלפחות אני כבר לא, אי אפשר לבוא אליי בטענה שאני משליך על האלוקות או על המושגים הרוחניים שפה שהיא שפה של בני אדם, אלא זה בדיוק הפוך. ולפיכך מצאו להם החכמים שפה מוכנה בלי טורח, שיוכלו למסור על ידי איש לרעהו את השגתם, בעל פה ובכתב מדור לדור, כי לקחו להם את שמות הענפים שבעולם הזה, אשר כל שם מבאר את עצמו, כמורה באצבע על שורשו העליון, אשר במערכת העולמות העליונים, כן? זאת אומרת, הוא אומר, יש פה סוג של שפת קוד, שכשאני אומר, שמקובל אומר למקובל אחר, פנים, אוקיי? כדוגמה, אז הם שניהם למעשה מבינים שהמילה פנים בשפת הקבלה היא למעשה מצביעה על מהות רוחנית שהיא השורש של הפנים בעולם שלנו, אוקיי? זה מה שהוא קורא שפת הענפים. אז אם אנחנו, אז זה אומר שאנחנו יכולים להגיד, לגבי המשפט שמעסיקה אותנו, לעשות נחת רוח לבורא, או לעשות תענוג לבורא, שכשאנחנו אומרים על תענוג, אנחנו מדברים על השורש של כל התענוגים, ולא מדברים על סוג של הלבשה, של הרגשה של תענוג אנושי על האלוקות, אוקיי? זה ברור הטוויסט הזה? אוקיי. כן. אז אני חושב... מה? זה ברור ונפלא. כן. לבוא מהצד השני.
כן, אבל במה זה שונה ממה שכל הזמן אומרים, שבעצם כשמדברים, מתייחסים לקדוש ברוך הוא, מדברים על הגילויים שלו ולא על מהותו. השורש הוא, אי אפשר, הוא לא בר השגה, והגילויים כן. כן, כן, על בסדר, אבל הגילויים לא, אתה מדבר בשפה. גם לא, קודם כל אתה צודק, ונדבר, תכף נדבר על זה, אבל גם פה, גם למעשה הגילויים, שאנחנו מדברים עליהם, נגיד, שאנחנו מדברים גם על האור האלוקי, גם הם לא ברי השגה למעשה. מה אנחנו יכולים להרגיש מהאור האלוקי, בסופו של דבר? רק נגיד משהו מאוד מאוד מרוחק מהגילויים עצמם, כן? זאת אומרת, אנחנו נרגיש שיש לנו, אני מרגיש מאושר, אני מרגיש שמח, זאת אומרת, בסופו של דבר זה רגשות נפשיות שיש בי, אבל זה גם נגיד, אולי אפשר להגיד שזה גילויים של גילויים של גילויים, גם על הגילוי עצמו בשורש, גם עליו אין לי השגה. אבל אה, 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 מה שאתה אומר, אני רק רוצה לפתוח סוגריים על הדבר הזה, זאת אומרת, וזה מאוד נכון, זאת אומרת, כל דבר, זאת אומרת, למעשה אין לנו מילים כדי לדבר על האלוקות, זה אנחנו מבינים, וכל דבר שאנחנו נגיד, זה רק יהיה על הגילויים שלהם. אחד מהמשלים שהרבי מחב"ד, האדמו"ר הזקן, בעל התניא, משתמש הרבה, זה דוגמת השמש, אור השמש שיוצאים מהשמש לעומת השמש. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על זה, כשאני מסתכל בשמש, אני למעשה לא מסתכל בשמש. את השמש אני לא רואה. מה אני רואה? אני רואה את האור של השמש שיוצא מהשמש ונכנס לי לעין. זה מה שאני רואה. אפשר אולי להוסיף עוד משהו. אור השמש מסתירה ממני את מהות השמש. כי למעשה כל מה שאני רואה מהשמש זה האור שיוצא ממנו, אבל את השמש עצמו אני לא רואה. אז זה נכון, זאת אומרת אני יכול רק לחוש בגילויים של הדבר ולא בדבר עצמו. אגב, זה אותו דבר, בדיוק אותו דבר לגבי בעולם שלנו, זאת אומרת שאני מסתכל על, על תמונה, ואני רואה בתמונה הזה כתם כחול, נגיד. אז למה הכתם הזה הוא כחול, מבחינה פיזית? זה כי החומר שנמצא בתמונה קולט את כל הגלים של הספקטרום של האור, חוץ מגל אחד שהוא גל הכחול. הגל הכחול לא נקלט, ולכן הוא פוגע בחומר של התמונה וחוזר לעין שלי. אז אני חושב שזה המחשה מאוד מאוד יפה, שאנחנו רואים רק גילויים, והרבה פעמים הגילויים שאנחנו רואים הם גם כביכול מצביעים על הדבר ההפוך של המהות של הדבר, כי המהות של הדבר זה להיות הכל חוץ מהדבר הזה, וזה מה שהוא מחזיר לנו, לחוש שלנו, כן? אז זה לגמרי נכון מה שאתה אומר, אבל נראה לי שפה הוא מדבר גם על גילויים, גם על הגילויים עצמם אין לנו שפה, אין לנו שפה כדי לתאר אותם. תראו אולי תראו את המקור האחרון פה של הרבי הצמח צדק מחב"ד, שהוא הנכד של האדמו"ר הזקן, של בעל התניא. והוא מדבר על, אם אתם זוכרים, כשראינו ברמב"ם, שהרמב"ם, בפעם הקודמת, הרמב"ם מדבר שהקדוש ברוך הוא כועס ומתחגז ומצטער וכל הביטויים האלה, אז הוא אומר שהכל משל ומליצה, כן? הכל זה משלים, פשט הרמב"ם הכל זה משלים, הכוונה מי הוא המשל פה ומי הוא הנמשל. כן, אז המשל פה המשל פה זה האדם, כן? כביכול, האדם הוא המשל, והנמשל זה האלוקות. זאת אומרת, אנחנו מדברים בשפה שהיא שפה שהיא ממשילה את האלוקות לאדם.
אבל בוא נראה פה מה שאומר הצמח צדק. מה זה הכל משל ומליצה? ומקרא מלא כתיב, כי לא ראיתם כל תמונה וכו'. כמו שכתוב בהדרה רבה. אלא שהם כוחות אלוקים שנקראו, כן, לפי שהם מקור דמקור להתהוות הדברים הגשמים שבעולם הזה. זאת אומרת, שאני אומר, השם כועס, מה הוא אומר? הוא אומר, זה לא שאני ממשיל את הקדוש ברוך הוא לאדם שכועס, כמו שאמרנו מקודם, זה לא שאני מלביש על הקדוש ברוך הוא איזושהי הוויה אנושית, שנקראים על שמם כן, וגם לפי שמהותם, זאת אומרת, אלא הפוך, בדיוק הפוך, זה מה שאומר פה צמח צדק, אני חוזר, אלא שהם כוחות אלוקים שנקראו כן לפני שהם מקור דמקור להתהוות הדברים הגשמיים בעולם הזה. זאת אומרת, כשאני מדבר על הכעס של הקדוש ברוך הוא הכעס שלו, זה השורש של הכעס האנושי, והם נקראים על שמם חן. זאת אומרת, הכעס האנושי נקרא כעס, כי הוא הענף של משהו באלוקות שנקרא כעס. שכמובן אין לו שום קש, אין לו שום, הקדוש ברוך הוא לא כעס אנושי, כן? אבל יש איזושהי מציאות באלוקות, או איזשהו גילוי באלוקות, של האלוקות, שהוא נקרא כעס. ובגלל זה האדם משתמש במילה הזאת כדי לתאר את הרגש אצלו שנקרא כעס. כן, שוב, זה בדיוק הפוך על הפוך. וגם לפי שמהותם ועניינם למעלה ברוחניות באלוקות לפעול פעולות דוגמת פעולות האיברים, כן? שהאדם נקרא על שמם כגון שמו יד, כמו יד האדם, זאת אומרת, שאני משתמש למשל במילה יד האדם, אל תחשוב שכשאנחנו אומרים יד השם, זה בגלל שלאדם יש יד, ואז אני מדמיין לי שגם להשם יש יד. לא, זה בדיוק הפוך. כמו שיד האדם פעולתו ליתן בו דבר לזולתו או לקח ממנו, כמו כן למעלה בחינת כוח החסד להשפיע מאורו יתברך לדבריהם נקרא זרוע ימינה, זאת אומרת זרוע ימינה. זאת אומרת, בגלל שיש לי מציאות רוחנית שנקראת יד, שזה הפעולה של נתינה, בגלל זה האיבר של האדם שהוא גם משמש לנתינה נקרא יד, ולא הפוך, אוקיי? אז יש פה הצעה מאוד מאוד מעניינת, להפוך את הקריאה, שכשאני אומר, אני עושה תענוג לקדוש ברוך הוא, אני צריך להבין, שכשאני אומר תענוג אצל הקדוש ברוך הוא, אני מדבר על השורש, על הדבר שכביכול ממנו השתלשל המושג של תענוג אצלנו, ולא הפוך. זאת אומרת, במקום לעשות האנשה של האלוקות, וזה כביכול התהייה המאוד מאוד גדולה שלנו, איך אפשר להעניש את האלוקות, לדבר על היד של הקדוש ברוך הוא, על הדיבור של הקדוש ברוך הוא, כל מיני מושגים שהם מושגים כביכול של האנשה באלף. ולפי מה שראינו הרמב"ם, לדבר ככה ולהבין ככה, לפי הרמב"ם, זה יותר גרוע מעבודה זרה. ופה החסידות והקבלה מציעים, אני חושב, מענה. ולהגיד, לא, מה פתאום? כשאנחנו אומרים תענוג אצל הקדוש ברוך הוא, אנחנו מדברים על משהו שהוא בהאשלה שורש של כל התענוגים, ושכל התענוגים שיש בעולם הם כביכול העתקה מאוד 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 קטנה וקלושה של המציאות הזאת שנקראת תענוג בקדוש ברוך הוא, ושאם, יתרה מזאת, אם לא היה באלוקות משהו שנקרא תענוג, אז לא היה אצלנו אף אפשרות לחוש שום תענוג, אוקיי? שזה לא רק שורש שכלי, זה לא רק שורש אינטלקטואלי או לשוני,
זה שורש מהותי, זאת אומרת, זה שורש שאם התכונה הזאת לא הייתה קיימת, או השורש של התכונה הזאת לא הייתה קיימת באלוקות, אז לא היה מתקיים שום דבר שהוא קשור לאותו שורש בעולם. כן, יש בגמרא, כתוב כל עשב יש לו מלאך שמכה אותו ואומר לו אגדל. אז זה אותו רעיון, זאת אומרת, למעשה כל דבר בעולם, לא משנה אם זה דברים פיזיים, או אם זה רגשות, או אם זה רעיונות, או אם זה מעשים, או אם זה כל פעולות וכל הופעה שיש בעולם הזה, היא מתאפשרת רק כי יש לו שורש עליון שמוריד לו איזשהו שפע, איזשהו אנרגיה, שמאפשר לו להתקיים ולהתעבוד במציאות. אוקיי? זאת אומרת, זה משהו שהוא הרבה הרבה יותר עמוק ומשמעותי מאשר רק איזשהו משחק לשוני, כן? של להבחין בין המושג האנושי למושג שיש באלוקי. ואז לפי זה, לעניות דעתי, אז זה נותן לנו איזשהו פתח של פתרון של התהייה שלנו על האפשרות לדבר על דבר כזה, כן? כי אם אני אומר, התענוג, כשאני מדבר על תענוג, שאני עושה תענוג על הקדוש ברוך הוא, אני למעשה בכלל לא מתכוון שלקדוש ברוך הוא יש תענוג כמו שיש לי תענוג, אלא אני מתכוון שאני באיזשהו מקום אני מתחבר לדבר שהוא שורש של כל התענוגים, שהוא שורש של כל השמחה, שהוא שורש של כל הטוב, אוקיי? אז רבקה, אני לא יודע אם זה משהו שנותן לנו איזשהו צד הדרך, אבל... רבקה לא כאן, ג'ואל. מה? רבקה לא נמצאת. רבקה לא נמצאת, אוקיי. אז זה הכיוון הראשון של תשובה לעניין הזה. אבל יואל, אפשר לשאול משהו? כן. זה כאילו, אתה אומר שהשורש הוא שונה במהות שלו ממה שאנחנו מרגישים. כי אנחנו מרגישים תענוג מעצם החיסרון. כן. זאת אומרת שבשורש זה בכלל, כאילו זה מושג אחר, אז איך זה מסתדר? כי כאילו אתה מדבר על חוק שורש וענף, נכון? כאילו שנגיד מנוחה בעצם באלוקות, אנחנו נמשכים למנוחה, כי במהות יש מנוחה, נכון? כאילו זה כאילו זה השורש. זה בעצם, אנחנו גם לא מבינים מה זה מנוחה באלוקות, אבל זה כאילו, זה לא משהו שלגמרי סותר. לא, זה לא סותר. לא אמרתי שזה סותר. באיך שאנחנו למדנו, זה בחיסרון. כן, לא אמרתי שזה סותר, אני רק אמרתי שיש איזושהי זיקה בין הדברים, רק כשאני מדבר על כינוי של איזושהי תכונה אלוקית או כוח אלוקי, הוא למעשה השורש של ההוויה האנושית, כשהאדם מתאר אותה הוויה באותה מילה. זה כל מה שאני רציתי להגיד, זאת אומרת שאנחנו, אז מה שרציתי להגיד לפני זה, זאת אומרת, השיטה הזאת, במקום שאנחנו נחשוש לדבר על כינויים על האלוקות, או על לחשוש שזה למעשה מעשה של האנשה של האלוקות באלף, למעשה זה בדיוק הפוך. זה להעיד על זה, שזה למעשה, זה עושה אלוקיזציה של האדם. כן, אתם מבינים מה אני מתכוון? שאם האדם מרשה לעצמו לדבר על מושגים אנושיים, כשהוא אומר נגיד היד שלי, כשאני אומר היד שלי, אני צריך להתכוון, שאני בזה שיש לי יד, זה מדמה אותי למציאות אלוקית מסוימת שנקראת יד. אז בזה שאני מדבר על היד שלי, אני מודה בזה שאני נברא בצלם אלוקי,
שגם שם יש משהו שנקרא יד, אוקיי? אז זה בדיוק הפוך. אני לא מקטין את הקדוש ברוך הוא, אלא אני מגדיל את האדם בדבר הזה. כן? אתם מבינים את ה... אבל אתה אומר שמהותית, זה לא סותר את זה שמהותית זה בכלל לא אותה הבנה. כאילו שהתענוג האלוקי, אנחנו אומרים תענוג אנושי, וזה בכלל לא קשור לא, אבל זה כן קשור. תראה מה שהוא אומר פה, צמח צדק. הוא אומר, כמו שהיד, כמו שמה שנקרא יד ברוחני, שזה עשיית הטוב ונתינת השפע וכו' וכו', לכן האדם קרא לאיבר אצלו, שאיבר של נתינה, הוא קרא לו יד. אז יש כן קשר, יש קשר, אוקיי? אבל זה קשר הפוך מהקשר שאנחנו חושבים איך יתפתח השפה על האלוקות, כן? זה בלי קשר הפוך. במקום שאנחנו חושבים שהתיאורים שנתנו על האלוקות, תמיד אנחנו אומרים, מה אומרים האתאיסטים? אומרים שהאדם המציא את האלוקות, כן? והוא המציא את האלוקות בדמותו, בדמות האדם, כן? זה בפשטות ככה אומרים. ויש בזה סברה, כן? סברה שאנחנו, למה נותנים כל מיני תארים כאלה ומתארים את הדמות האלוקית כדמות די אנושית בסופו של דבר, בהרבה מצבים נגיד בתורה. פה, אז אפשר להבין את זה ככה, ואפשר להבין את זה הפוך לגמרי, כן? אפשר להבין שלמעשה האדם נקרא אדם בגלל שיש לו זיקה למשהו שבעולם עליון נקרא אדם, כן? אגב, יש מה שנקרא בעולמות, העולם הכי עליון בעולמות נקרא אדם קדמון, כן? עכשיו, האדם קדמון הזה הוא לא נקרא אדם קדמון בגלל שאנחנו אדם, ואנחנו חשבנו כאילו להתפאר בזה, אלא אנחנו נקראים אדם בזכות הדבר הזה שנקרא אדם קדמון, בזכות התכונה, ההופעה האלוקית הזאת שנקראת אדם קדמון, לכן אנחנו נקראים אדם, אוקיי? אני חושב שזה החידוש של הגישה הזאת. אז אולי אפשר להגיד קודם, זה מדהים, אז אפשר להגיד כאילו שבעצם השורש של התענוג, יש בזה משהו שכאילו נגיד משהו, כמו שאמרת על היד, כאילו זה השורש של הרגשת הטוב, השלמות, אבל זה לא באותם חוקים של העולם שאנחנו בעצם. לגמרי, ברור. החוקים אצלנו זה חיסרון וזה, שם זה משהו אחר, אבל יש איזה, כאילו התחושה היא בעצם איזשהו משהו ברעיון. כן, התחושה שלנו של תענוג זה סוג של התנוצצות מאוד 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 קטנה של הדבר הזה שנקרא תענוג, ואנחנו יודעים, אנחנו מקדימים את המאוחר, ואנחנו יודעים שמה שתענוג באלוקות זה תענוג של השפעה, זה לא תענוג של קבלה. אוקיי? זאת אומרת, זה נובע ממקום אחר, אבל זה השורש שבסוף של דבר זה השורש של התענוג שלנו, אוקיי? אז זה כיוון אחד של מענה לפרדוקס הזה, ובפעם הבאה נראה עוד הצעה. מדהים. טוב, ערב טוב. תודה. לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב. להתראות. להתראות.